רק כדי שתבינו את גודל המאורע, מדובר במכשיר הכי נמכר בעולם, שפשוט עוד לא הגיע לארץ, כשבהנהלה שלו יושבים מדענים מהרווארד, פרופסורים שמתמחים בזה, בהסרת שיער, זה מה שהם עושים, אין להם עוד, זאת אומרת, הם מחזיקים ב-400 פטנטים. פטנט זה אומר משהו שהם המציאו שאי אפשר לחכות אותו, ובתוך ההנהלה הזאת יושב גם זוכה פרס נובל בפיזיקה. מדובר כאן ביציאה טכנולוגית שאין לה אח ורע. חלק מהפטנטים אני אציג גם כי הם עושים את כל ההבדל, הם הבשורה הגדולה, הם השינוי. יש להם את כל התקנים, אירופאי, אמריקאי, FDA, תקן מכון התקנים הישראלי, הם מושקים בסופר פארם, הרכישה שלכם תהיה דרך סופר פארם. יש שבוע הבא השקה גדולה בסופר פארם עם מחיר מיוחד, מחיר השקה מיוחד שהוא מוזל יותר מהמחיר של